זרוק את השכל, זרוק את השכל, זרוק את השכל. עכשיו תבינו, אני בן אדם שמעשן שלוש קופסאות סיגרות ביום. יש לי שושנה ברגל, בכל רגל יש לי שושנה. אני לא זוכר שרצתי בעשר שנים האחרונות. פתאום אני מוצא את עצמי רץ כמו איילה שלוחה, לא מרגיש את הרגל, לא מרגיש כלום. הריאות שלי עובדות כמו טרקטור, רץ, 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 רץ כמו שחמור. ואז התחילו המניות. כי מי מופיע מולי מפינת רחוב מרטין בובר? לא פחות ולא יותר מאשר חיים אפיקוירס, המכונה גם חיים בלי עירת שמיים. הבן אדם האחרון שהייתי צריך עכשיו על הראש. אמרתי, ריבונו של עולם, אני במגמה של להיפרד מהשכל ואתה שולח לי את זה, שכולו שחלים כרימון? חיים אפיקוירס, אני חייב לספר לכם, זה סיפור בפני עצמו. הבן אדם יש לו ראש כזה גדול, כזה גדול, ים שכל. בגיל, עוד לפני הבר מצווה הוא גמר את השס, בגיל 20 הוא עבר את מבחן הסיכה. אתם יודעים מה זה מבחן הסיכה? שתוקעים סיכה בגמרא, והבן אדם צריך להגיד לך על איזה אות היא נעצרה. מה, בנו עליו שיהיה גדול הדור הבא. ים שכל, יודע את כל התורה ישר להפוך. אבל התורה הקדושה, אין מה לעשות, כפר עליה. זה או שם חיים או שם מוות. ואם אתה בא להקום, בא עליה מלמעלה, דוקרת כצור, צורבת כעקרב, היא מפרקת אותך לחתיכות. וזה מה שקרה, וזה מה שקרה לחיים. לא הספיקה לו התורה הקדושה. לא הספיקה לו. התחיל לקרוא בכל מיני ספרים חיצוניים של כל מיני פילוסופים יוונים עם בעיות רגשיות. עד שהוא כפר בעיקר, הגדיח תפשילו, ולא רק זה, היה מסתובב ומחפש לאנשים לספר להם את כל הכפירות שלו. לאחיס. חיים עצר אותי. היי, רן. לאן זה? אמרתי לו, אפיקוירס, אני ממהר. מה אתה רץ? מה, הגיע משיח? אמרתי לו, אולי. אשכח מזה, רן, צא מהדמיונות. משיח לא בא, משיח גם לא יתלפן. עכשיו אני הייתי צריך לתת לו אחת ולהמשיך בדרך, אבל פתאום נכנסה לי מחשבה בראש. אמרתי, הרי גם אפיקורס הוא מכלל ישראל. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. אין סתם, אין פה סתם. גם אפיקורס הוא חלק מהתיקון. תגידי, למה אתה מפחד ממני? לא מפחד ממך, אפיקורס. אני רק יותר חכם ממך, זה הכל. אמרתי, לא בסדר, אני לא מפחד ממך. כן, אתה לא מפחד? בוא נראה אותך גבר מדבר חופשי. רוצה לדבר קצת על חוכמת הטבע? בוא נדבר על אפלטון, רוצה? סוקרטס? אולי סארט? אמרתי לו, אותו רגע אני חייב להגיד, אני ריחמתי עליו. אני הרי יודע שעוד מעט משיח מתגלה, ומה הוא יעשה עם כל השטויות שיש לו בראש? משיח יעשה ממנו פורפר. מה הוא יעשה עם כל השטויות שיש לו בראש? עכשיו תבינו, רטורית, חיים אוכל אותי בלי מלח, עם כל הכבוד לשלוש נקודות שיש לי במתמטיקה, אוכל אותי. אני בחיים לא נכנסתי איתו בנו, טוען ונטען. אבל באותו יום, אני מסביר לכם כל הזמן, זה לא היה יום רגיל. באותו יום, זה לא הייתי אני, לא יודע מה קרה לי, ונכנסתי איתו, גם נכנסתי. חיים, על פי מדעי הטבע, האדם כלול בטבע. אם כלול האדם בטבע, כלולים כל מעשה. נכון? יוצא שעל פי המדע, טבעי הוא מעשה האדם. אף פרי מעשה האדם, טבעי הוא לכל פרטיו. שנייה תולעת, קורעה כביש, לחטא שבלו ליערת הדבש. כפרחים מפלסטיק, כדשא סינתטי, הנמשכים ברצף ממוח ברנש. קיני נמלים, מאורות שועלים, מעונות הריות, שריוני צבים, כממגורות חיטה, כמעונות עובדים, כתשלובת נשרכת מאנשים. כקליפת אגוז, כחרצן הפרסק, כבית שורשים, כשלכת עלים, כנסירה בים, חתיכת אורניום, חנות תשמישים, ירחון אנשים. הכל טבעי, הכל אותו דבר, הכל חוקים וחומר, תהליך ומוצר. האדם זה רק חי שפולט קו ישר, קולט רעיון וכופל מספר. נתקמה ומלאכותי, מלאכותי להלכה, זה כל דבר שנעשה בו מלאכה. אינו בניגוד לטבעי כמקובל, בפילון בתשבץ או בדרך כלל. אומנם פה ושם עוד שומעים דיבור על חזרה אל הטבע ועל ניקור
אבל הטבע זה אנחנו, זאת יש לזכור, על פי המדע אין לאן לחזור. אבל אם בכל זאת מרגישים הבדל בין צחוק מעושה לצחוק מתגלגל, אז ברוך השם, תודה להם, ברוך השם, תודה להם. חיים היה אמור, הוא הסתכל עליי ככה, אבל אני לא הפסקתי. התחילה לי אספקלריה מהירה, התחילו להתפוצץ לי בראש כל מיני ניצוצות של תודעה מתחדשת בחרוזים, והמשכתי להצליף לחיים ישר לתוך היין. אומרים גם, ועוד על פי המדעים, נוצרו העולם והחיים בשל נסיבות ותנאים שנתהוו מן הסתם. מן הסתם, מה זאת אומרת? שהתרחשו בשרשרת שאינה מתחילה או נגמרת אקראית מאז ומעולם. סתם, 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 סתם שוטטו להם כמה חוקים, כמה חוקי טבע, חצי זרוקים, איך הם הגיעו לכאן בכלל. סתם שוטטו להם בחלל. סתם, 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 והנה עולם ממש לקראתם, עוד קבוצת חוקי טבע, גם כן סתם. ואם כבר, אז כבר נפגשו הקבוצות והיו פיצוצים ושתל ניצוצות. סתם, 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 כך סתם פגש חלבון את חלבון בחום היפה באור הנכון, ומהם יצא חלבון עם כישרון, ואתה כשכבר יודע לעשות חשבון. סתם! ואני מסתובב לי מלא תוכניות, מלא כוונות, עתיר תרבויות, מלא חשיבות, שואף משמעות, ואומרים לי שכל זה מן הסתמיות. קצת מעליב, מאוד מעציב, אז שם לא הייתי שם כל כך הרבה תקציב, ועוד הצרף העודף, זוהמת השארית, נופת קרינה עם אימת החיים. גם יש בעולם הזה סתם וסתם, וסתם וסתם, שהראש נסתם ועוד נתקע במרקע, איזה מדע נפס ממלמל אם ירצה השם, ועוד סתם התנצל. אבל הכל עוד בעולם יש עיקר ותפל, ויש עוד כוח להבחין בהבדל, אז ברוך השם, תודה להם, ברוך השם, תודה להם. שעם מדעים עוד מעט כאן, והם מגיעים לפענוח סוד החיים וכל סודות היקום. אבל על קו האינסוף הם יוסיפו לקלוף ולקלוף
בלי הרף לחצוב ולחשוב והנקודה איכן היא תקום כמה שניות אחרי אקסים כמה שנות אור שופך אוכלי קרן שלחת תפתח עדשה ליד הנגלה סתומה חדשה במחשב אותך מגשש וכל דבר ביד ממשש עד איכן אתה יודע עד איכן אתה מבין עד איכן אתה רואה רק משם אתה מאמין האדם חץ שלוח אלב אחידה השם משתוקקת להיוודע רבבות רבבות מנסים מנסים מכנסים הצרות ונותנים בכנסים והמדע הוא רק נגב אחד מרבים חותר וחופר ניצוצות ושבבים אבל כשלוכיח איננו יכול אז יוצא הוא בכוח את הרוח נכון יצא האדם מן הקוף מתי כבר ואיזה יצור בעצמו ישוב דרך אגב לא רואים פה אדם שייתן כבוד כלשהו לאיזה קוף מזדקן אבל כל עוד אתה עדיין מתפעל איך הולך על חבל איננו נופל אז ברוך השם ברוך השם תודה על האל ברוך השם תודה על האל ברוך השם